אנחנו נמצאים עכשיו בקו דפר מאוד מעניין, אנחנו ממש עברנו עכשיו את פורים, מה שאומר שמתחילים להתארגן לפסח. אני השבוע נכנסתי לסופר, ראיתי במקום כל אוזני המן, כל משלוחי המנות, והכניסה לסופר, מה שהחליף את זה היה כלי ניקוי, כמובן. נכון, כי זה הזמן להתחיל להתארגן לפסח. וגם אנחנו, כאן במופע שלנו, נתחיל להכין אתכם לקראת הפסח. נתחיל בליל הסדר. ליל הסדר הוא הערב היחיד שבו עם ישראל מתאחד כולו סביב שולחן אחד בצורה המטאפורית. בכל מקום שהוא, בכל עדה שהיא, סביב ההגדה, מספרים את סיפור יציאת מצרים. ואנחנו רוצים לקחת סיפור אחד מתוך ההגדה, סיפור קנון. סיפור שהיהדות מושתתת עליו ברמות מטורפות. מעשה, ורבי אליעזר, ורבי יהושע, ורבי אלעזר בן עזריה, ורבי עקיבא, ורבי טרפון, שהיו מסובים בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. למי שדואג, טרפון הוא ספרדי. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה. בן עזריה, סליחה שאני קוטע אותך, אבל חברים, לא שמתם לב למשהו מעניין בסוגיה האחרונה שככה... על מה אתה מדבר? מניין אתה אומר שלקחו המצרים על הים 50 מכות? אני? מה אתה? אמרת אתה. לא אתה, אתם, כן? אנחנו. כן, אז מניין. מניין מה? מניין אתה אומר שלקחו המצרים ממצרים 10 מכות ועל הים לקחו 50 מכות? אני לא אמרתי דבר כזה. לא אתה! אף אחד לא אמר דבר כזה, טרפון. יוסי, לקחו 10 מכות במצרים, מניין 50 על הים. אני אומר לך מניין. שנאמר, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה במצרים. מה הקשר? מה זה מה הקשר? יד זה 5 אצבעות, כן? על כל מקום ומקום מצרים, נאמר אצבע אלוקים. וכבול... טוב. הרי אני כבן 70... חברים, תנסו להיכנס לתוך העניין, כי תיכנסו לתוך הראש שלי ונצאו לזה לתוך הסוגיה. אם אנחנו אומרים שכל מקום ומקום מצרים הייתה של 4 מקום, כן? עכשיו 4. כן, חייב להיות 4. נאמר חרון הפור, עברה זר וצרה, כן? חרון הפור 1, עברה 2, זר, 3, צרה, 4. כן, עכשיו כפול 10 של מצרים 40. עכשיו טרפון, תזכור לי 5. איזה 5? 5 על הים! איזה 5 על הים? סליחה, 50 על הים. יוסי, בוא נעזוב את השטות הזאת, בסדר? ליל הסדר היום, בוא יש לנו שירים לשיר, מצות לאכול בן עזריה, אתה רצית להגיד מה? כן, בבקשה. הרי אני כבן 70 שנה. 200! מה 200? 200! נו, הרי אתה אמרת, עברה, זעם, צרה. כן. משלחת, איפה משלחת מלאכי? שכחנו את המשלחת, יאו, פתאום. נו, עכשיו ככה. אמרנו, עברה, זעם, צרה, משלחת מלאכי רעים. חמש. איזה חמש? ששמרתי לך מקודם. שחר. רגע, משהו לא מסתדר לי. אמרנו, עברה אחת, זעם, שתיים, צרה, שלוש, חמש. הרי אני כבן 70 שנה. שנייה, שנייה. עקיבא. מה שכחת את החרונה? לא, יא גנוב! מה זה? חרון הפור זה אחד, וחזקת זעם שזה שתיים. שתיים, שלוש. שלוש. שמור לי את הארבע. ארבע, ארבע, שש. שחרר כבר את החמש! קח לי, תשארי איתך. ועוד כפול 10 של מצרים, ועוד 250 שעל הים. ועוד כמה ימים אחרים. בתוך הסוגריים הבחור. שתיים? 50! יוצא... 390. הרי אני כבן 70 שנה. 70! 70! למה 70? כמה בני ישראל היו כשירדו למצרים? 70! נכון, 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 180! כן, כן, כן. עוד 40 מכות של הים. 50! סליחה, 50 של הים. כן, וזה 230. 230 ועוד... 370! למה 370? כי נורא בכל הבשרים, שזה 10 מכות כפול 2. נכון, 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 יוצא ב-600! היי, עוד 13 ויוצא תרי"ג. עזוב את התרי"ג. אתה סגור על ה-600? בטח, אתה צריך שנמצא לך פרבולה. אבל תוסיף לזה 7. איזה 7? למה 7? שבעה תמימים. דבר תמימים, נכון. קח את החמש. איזה חמש? שטרפון שמר מקודם. אבל אמרת מי לשחרר אותך. תחזיר את החמש. נו, יוצא 550. נכון, וקח את... תוריד את זה 500.
פחות. וקח את החמישים, ותחלק בחמש כמה יצא? עשר. וכמה מכות תקעו המצרים במצרים? עשר. איך וואלה, פשוט חשבו. איזה יופי, פשוט ויפה. איך אני אוהב שסוגיה כזה. היי אני, כבר שם. הגיע הזמן קריאת שמה של שחרית. אולי כדאי שזה. אף אחד לא זז. הרי אני, כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, אז עכשיו שסוף סוף אני כמעט מצליח, עכשיו אתם הולכים לקרוא שמה? שעה אתם פלפלים את המוח פה עם המספרים שלכם? 50, 60, 70, מי זה משנה בכלל? כן זעם, לא זעם, הוא זעם, מה קרה? מה אכפת לי אם זה משלחת כזאת, מלאכים כאלה, שתהיה משלחת של רוסיות לבייג'ין? יא רבא, תנו ללמוד תורה, גמרא, תכלס, מה זה כל הקשקושים האלה? אתם יודעים כמה מסכתות יכתבו אם כל פעם נעשה כזה דיון על כל שטות? יכרתו את כל יערות הגשם בברזיל בשביל לך... אוח! תן לי, 50, לא 200, 200, לא 200, לא 70, מה זה משנה? משה איקה, מכה אחת על הים, מכה אחת, וכולם עברו! כפות! אתה בן 70? ממש לא נראה. מה זה מתיחת פנים? אני בן 30! כבן 70. בחוכמה. והסערות הלבנות... זה מהזעם! נראה לי זה היה ילד כפו. בטח קיבל מכות על ימין ועל שמאל. אבל כמה? כמה קלות? על הים! אני רוצה לדעת על הדיקים שלי, שבטח את השירים, מילים וחלים, בגילה. אולי קאוס! יאיר אמן! רוני ליצמן! גלית רבאי! תודה לכם, אנשי קופדו, רני קשת, וגדי שינגר, לעדים זימר, תודה לדניאל אסאו, ולא נסיים בכל זאת קצת פורים, קצת פורים הלכנו בחודש אדר, לא לדבר במחרם. בוא נודה לנדב יקיס, נשמח לנו שם חדש. אחד עשר אנשי מוסד הגיעו לדובאי בלט מחופשים לאיש עם משקפיים חיסלו בחיר חמאס רשע מתחת לכל עדשה כמו שמפלחים ממיני מרקט חי כל כך מצחיק שבא לבכות שבא אדם צריך למחות את הצערות צריך לראות פרון אז בוא נרקוד עיניו ניצב כבוד עמנו אך לא כבוד ולא בטיח כמו שאומר משפט עתיק הכל חוזר וקקע בידינו כל כך מצחיק שבא לבכות שבא אדם צריך לבחות את הצערות ולראות ברון אז בוא נרקוד שאול מכין תבשיל יפה מציפי הפרקליטים מקללים הרבנים ומגדלים מבית הכוסת דנינים זה ביבי כל כך מצחיק שבא לרקוד שבא אדם צריך לרקוד את הצערות נכנס אדר, לא לפחד כלל זה העיקר, צריך לשיר ולעשות